ערב טוב לכולם, אורחים, ידידי המכללה, המרצים שמרביצים תורה בסטודנטים במהלך כל השנים האלה, בני משפחת זולדן, בני המשפחות שלכם, הבוגרים והבוגרות, ובעיקר אתם, שהערב הזה שייך לכם. אנחנו מקווים שנכנסתם לאולם אחרי שטעמתם משהו בחוץ ונהנתם מהכיבוד. אני לא אומר את זה כמילות נימוס כמובן. הסיבה היחידה שהערב הזה נפתח בכיבוד היא כדי שתבינו את הרעיון של המכללה. ערב טעימות מגוון עם אנשים מרתקים סביבכם. אנו שמחים לארח אתכם בטקס הסיום של שנת הטעימות, מחזור ח' של המכללה המדינאות. נכון, הטעימות שהמכללה מגישה ללומדיה שונות מעט. הרצאה על יהדות ודמוקרטיה, שיחה על חידוש התרבות היהודית, דיון על המעורבות הנדרשת של המדינה בחיי הפרט סיור אל ליבו של השומרון וההיסטוריה של עם ישראל, שיתוף אישי של סטודנט על השפעתו הציבורית, הפסקה חפוז... חפוזה שנקטעת עם הגעתו של מקבל החלטות משפיע, שהגיע לשתף בדילמות המוניגותיות שלו, שיחה אישית חטופה, והנה אנו מתקרבים אל סיומו של יום לימודים אחד. תימה אינטלקטואלית, חווייתית, קבוצתית ומאוד אישית, אבל איך כל זה מסתדר עם עומק? אתם ודאי שואלים. שאלה עם טעם. אנחנו במכללה שואפים להצמיח מנהיגות בעלת תודעה היסטורית, עומק מחשבתי ורוחב דעת, בדיוק כמו שקיבלתם, כמו שכתוב על התוכניה שקיבלתם בכניסה. ואכן שנת הטעימות מהווה רק מתאבן ראשוני לקראת חיי שליחות ציבורית ועשייה ערכית. ועוד אנו תואמים, על אותה תוכניה מופיעים שני שירים, אשר מרחיבים דעתו של אדם. צ'רניחובסקי, בהוי ארצי מולדתי, מתאר בהתלהבות של חתן ביום חופתו. את הפליאה הבלתי פוסקת מהנוף, האור, התכלת, מהארץ הנהדרת שלנו. במסגרת יוזמת שיר לשבת שנפתחה בין הסטודנטים השנה, נשלח גם השיר ירח של אלתרמן, שנפתח בשורה הבאה: "גם למראה נושן יש רגע של הולדת". אלתרמן מנסה להזכיר לנו כמה אפשר להתלהב מנוף, כמה הבנאליות של החיים היא בסך הכל כיסוי דק של ערפל שמפריע לראות את הפלא הגדול שלמולו אנו ניצבים. והוא מזמין אותנו להתלהבות ראשונית של הולדת, של ראשית, של התחלה, התלהבות שמשום מה כבר שכחנו. אפשר לומר שבמכללה אנו מאפשרים לסטודנטים לעבור שני תהליכים מקבילים ומעט סותרים. אנחנו מאפשרים להם להפוך להיות זקנים יותר, ובאותו זמן גם צעירים יותר. לאגור ידע, לרכוש ניסיון בתחומי מדיניות, לשמוע חוויות קשות של מקבלי החלטות, לשאת עול שנים על כתפיהם, ובה בעת הם נקראים ללמוד ואז גם להתרגש. מהארץ והמדינה המיוחדת שלנו להגביר את שירתוי ארצי מולדתי ולהפוך אותה לארץ חמדת לב תוך הכרת אתגריה. באמצע השנה דיברנו יחד על שירו של יהודה עמיחי שמופיע אצלכם גם הוא והוא האיחול הגדול שלנו אליכם בוגרינו. השיר נקרא זיכרון מתקדם לעתיד אני לא אקריא אותו עכשיו אתם מוזמנים להסתכל בשלוש השורות האחרונות אני שם ויש לי זמן אני הפעם הבאה באופן אישי אני יכול לומר שבכל שנה המכללה עומדת בפני דילמה אל מול הדינמיקה הישראלית הכל כך אינטנסיבית צוק איתן ואנחנו עורכים טקס סיום בחירות לכנסת ובמכללה מרוכזים בישראל במרחב האזורי אסלאם ויחסי חברת צבא הארץ נרעשת בגלל דיוני גז ואנחנו ברבעון כלכלה ומנהיגות אבל זה בדיוק המסר שנה שבה האישיות נבנית התודעה מתעצבת כך שהחלטות העתיד של הבוגרים שיושבים כאן באולם יושתתו על פרספקטיבות רחבות, ולא רק על תחושת חירום עכשווית. כמנהל התוכנית וחבר קרוב של הבוגרים, אני יכול להעיד שהדילמות שאתם חווים במהלך השנה באמת קשות מנשוא. הרי יש כל כך הרבה מה לעשות, פוליטיקה, יוזמות חברתיות, רווח של נאזים באקדמיה, הזדמנויות תעסוקה חד פעמיות, אין ספור הודעות וואטסאפ ופוסטים בפייסבוק שדורשים תגובה. ואתם, בשלכם. מבינים שאין הרבה הזדמנויות בחיים לבנות קהילה, לבנות גוף ידע לבנות את עצמכם. זכרו שמעמסה רבה על כתפיכם, זכרו שיש לכם זמן ואתם מחויבים לעשות בו שימוש מושכל כדי ללמוד, להתפתח, להעמיק, זכרו שהשנה הזו היא שנת טעימות, שבאחריותכם להרכיב ממנה סעודה שלמה לטובת כל אורחיכם, ובמקרה שלנו הקהל הוא עם ישראל ואזרחי ישראל כולם, ככה שכדאי שתשקיעו בארוחה. בתיאבון ובהצלחה.